כן, רק רגע. כן, כן, אנחנו מקליטים. אנחנו מקליטים. אוקיי, אז היום, 2 בדצמבר 2020, זאת הפגישה מספר 56 של Learning Yiddish Online, דרך הזום, ואני רוצה לספר לכם דבר שאירע אתמול והיום, וזה קשור לדרטונקלר, אבל זה גם קשור לחיים גראדה, הסופר מווילנה, ולספר שמפעל דוב סדן פרסם לפני כמה שבועות. אני לא זוכר אם באחת הפגישות סיפרתי לכם על רב שמואל אשכנזי. מישהו זוכר? לא. את השם הזה? לא. אז אין סכנה שאני אחזור על מה שכבר אמרתי. סליחה, אני הפסדתי איזה שם? יהודית, רב שמואל אשכנזי, אוקיי, לא. גם אדם לא זוכר? לא זוכר, לא. טוב, אז אני כנראה לא דיברתי, ואני חייב לספר לכם כי אדם כזה פוגשים באופן נדיר במשך מהלך חיינו. בספרייה הלאומית הייתה במשך יותר מ-30 שנה, החל מ-1960 ועד לראשית שנות ה-90, מחלקה שמוקמה בספרייה הלאומית, אבל לא הייתה חלק אינטגרלי של הספרייה הלאומית, אבל נעזרה בשירותים של הספרייה הלאומית. זו הייתה מחלקה, או יותר נכון פרויקט, שנקרא מפעל הביבליוגרפיה. זה היה מפעל שנתמך על ידי משרד החינוך, וקצת על ידי הספרייה הלאומית, והפרויקט היה לאסוף 5-6 ביבליוגרפים, שמכירים את התרבות היהודית לכל תקופותיה, ולהתחיל לרשום כל ספר באות עברית, שהופיע מהתחלת הדפוס, המאה ה-16, ועד ל-1960. פרויקט אדיר. ובמשך יותר מ-30 שנה, ישבו ב3 חדרים, בקומה העליונה של הספרייה הלאומית, מלומדים, שהזמינו מהמחסן של הספרייה הלאומית כל ספר באות עברית, גם בעברית, גם ביידיש, גם בלדינו, גם בשפות יהודיות שהיו כתובים באות עברית, ורשמו רישום ביבליוגרפי, מי המחבר, מה שם הספר, איפה הוא הופיע, באיזה שנה, כל מיני פרטים שביבליוגרפים רושמים. הפרויקט הזה, לצערי, ולצער הרבה אנשים אני מניח, התקיים יותר מ-30 שנה ונסגר
מחוסר תקציבים. ומלכתחילה הוא היה בנוי על כך שירשמו כל הספרים באות עברית שיצאו בדפוס עד 1960, שזוהי השנה שהפרויקט התחיל. עכשיו, שלושת החדרים האלה, בקומה העליונה של הספרייה הלאומית, היו ליד החדר שלי. אני עבדתי אז כמזכיר מפעל מנדלה מוכר ספרים, שזה היה עוד פרויקט, להוציא את כל פרסומי מנדלה מוכר ספרים, שלום יעקב אברמוביץ', ביידיש ובעברית. וישבתי שם כסטודנט 10 שנים, מ-1964 ועד 1974. והפרויקט הזה, גם הוא לא ביצע את כל התוכנית שלו, היה מתוכנן להוציא 12 כרכים של כתבי מנדלה מוכר ספרים, מהדורה אקדמית של כתביו ביידיש ובעברית. אבל כן הספקנו קודם כל לעשות דבר ללא תקדים בתולדות חקר מנדלה מוכר ספרים. מהו הדבר ללא תקדים? התחלנו ב-1964, בראש הפרויקט הזה עמדו פרופסור שמואל ורסס מטעם ספרות עברית, ופרופסור חונש שמרוק מטעם ספרות יידיש, והספקנו תוך שנה להדפיס פעם ראשונה בהיסטוריה של חקר מנדלה מוכר ספרים, הספקנו להדפיס ביבליוגרפיה, חוברת ביבליוגרפי של כל כתבי מנדלה בשתי השפות, ב-1965. ואל ייראה הדבר קל בעיניכם, כי מנדלה מוכר ספרים נפטר ב-1917. עד שאנחנו באנו, חוקרי ספרות חקרו את מנדלה העברי בנפרד, ואת מנדלה ביידיש בנפרד. זה נראה דבר חלמאי, אבל זו הייתה עובדה היסטורית. והביבליוגרפיה שלנו היה פעם ראשונה, שבחקר מנדלה מוכר ספרים, נקבעו עקרונות שאי אפשר לחקור את מנדלה העברי בלי לדעת את כתביו ביידיש, ולהפך. וכל כך למה? מכיוון שמנדלה מוכר ספרים היה סופר דו-לשוני במלוא מובן המילה. וההוכחה, כאשר באקדמיה ללשון העברית, בסוף שנות ה-60, הכניסו למחשב את כל כתבי מנדלה מוכר ספרים ביידיש, ואת כל כתבי מנדלה מוכר ספרים בעברית, באקדמיה ללשון העברית. וספרו את המילים. הגיעו למסקנה שבעברית מנדלה מוכר ספרים כתב 1,500,000 מילים, וביידיש, תנחשו כמה מילים הוא כתב? זה רק ספורט, זה לא בחינם. אותו מספר בערך, לדעתי. כמה? אותו מספר בערך, לדעתי, 1,500,000. מאיפה אתה מגיע למסקנה זאת? אתה אמרת שהוא היה דו-לשוני והוא כתב בשתי השפות, אז אני מניח שמספר המילים הוא... סופרים דו-לשוניים בספרות היהודית יש הרבה, אבל זה לא אומר שהם כותבים אותה
כמות בשתי השפות? למשל, פרץ, כן? פרופסור שמרוק הוציא כרך של כתבי פרץ בעברית, שהוא פרסם בעברית, אבל היה כרך אחד, ביידיש יש לו 10 כרכים. שלום עליכם, יש לו כרך של כתביו בעברית, אבל ביידיש הוא פרסם 10 כרכים. זאת אומרת, זה לא מתחייב שסופר דו-לשוני, וגם מהגדולים, יכתבו אותה כמות. אז עדיין אני שואל, יאיר, אתה עומד בניחוש שלך? לא, אחרי שאמרת את מה שאמרת, אני כבר לא עומד. ובכן, אחרי שענית לי, אני אומר, אתה צודק. למוכר ספרים, פרסם 1,500,000 מילים בשפה יידיש ובעברית. זה נכון. וזה המחשב ספר. כן? זה לא ניחוש. זה תוצאה מכנית אמינה. על מנדלה הוא היחיד שאפשר להגיד שכסופר דו-לשוני, כן, הוא פרסם בשתי השפות בצורה שווה. הוא גם תרגם את עצמו. קודם הוא כתב ביידיש ותרגם את עצמו לעברית. כן? רציתי להוסיף משהו על מנדלה. כן. הוא נקבר בבית קברות יהודי באודסה ב-1917. כן. לימים בית הקברות הזה נהרס על ידי הקומוניסטים, הם עשו שם איזה מגרשי חנייה, אבל הם הבינו שיש לזה ערך תיירותי, והם העתיקו את הקבר שלו לבית קברות נוצרי. אני הייתי שם לפני 2 באודסה, בבית הקברות הנוצרי. כולו צלבים, ובאמצע בית הקברות יש קבר עם מגן דוד, כתוב בעברית, מפואר, מגודר וכו' וכו', בשביל כל היהודים האמריקאים ואחרים שבאים לראות את הקבר שלו. האם צילמת את הקבר? כן, צילמתי אותו. יש לך? יש לי אותו, כן. אם זה לא טרחה גדולה, אני מאוד אשמח אם תשלח את התמונה, ואני אפרסם אותה ביחד עם הסבר שלך בפייסבוק של מפעל דוב סדן. בשמחה. אם תרצה. בשמחה. בסדר, יופי. הנה, כבר הרווחנו רווח מסיפור אחד. אבל העיקר זה לא העניין של מנדלה, אלא אנחנו מדברים על דרטונקלר ועל רב שמואל אשכנזי, שישב בחדר לידי, כן? ליד מפעל מנדלה במשך 10 שנים. עכשיו, רב שמואל אשכנזי נפטר לפני כמה חודשים, בשיבה טובה, אני לא זוכר בדיוק, אבל אני חושב שהיה בגיל מופלג. רב שמואל אשכנזי שייך, כנראה שמשפחתו עלתה עם ההגירה הליטאית של הגאון מווילנה, נדמה לי שזה היה במאה ה-18. רב שמואל אשכנזי היה תושב 100 שערים. כל בוקר הוא היה מגיע לספרייה הלאומית עם הקפוטה שלו, עם הבגד החרדי, ועובד עד 3, כן, בספרייה הלאומית כביבליוגרף במפעל הביבליוגרפיה. לדעתי, עם פטירתו לפני כמה חודשים, אחרון חכמי ירושלים, שראוי לשם חכם ירושלמי, כן, הלך לעולמו. עשו לו אזכרה בספרייה הלאומית, יש בזום, הם שידרו ואני שמעתי וראיתי, כן, שמעתי את הערב הזה, והוא זכה לו בזכות ובצדק רב, מכיוון היקף ידיעותיו, כן, היה עצום. הוא גם פרסם הרבה,
ורק אנקדוטה קטנה, לפני שאני מגיע לעניין של דרב טונקלר ורב שמואל אשכנזי, ומה שקרה אתמול והיום איתי, אחרי מותו. כשהייתי צריך, כשעבדתי טל מנדלה, אז אנחנו כמובן התחכינו אחרי המקורות של מנדלה מוכר ספרים, בגמרא ובמקורות היהודיים, כשהייתה לי בעיה למצוא איזה פסוק בגמרא, הייתי עובר 1.5 מטר, נכנס אל רב שמואל אשכנזי ואומר לו, תשמע, בגמרא צריך להיות איזה משפט, אולי תגיד לי איפה זה. היה לו תלמוד בהוצאת חורב, ספרונים קטנים כאלה, הוא היה שומע את השאלה, פותח, אומר, כאן, כן? בלי שום בעיות. הוא היה אנציקלופדיה מהלכת. אז יום אחד, אני נכנס אליו ואומר לו, תשמע, אני מתעניין בדרב טונקלר, ואולי אתה מכיר, בלי אומר דברים נוספים, הוא פתח מגירה, והוציא רשימה ביבליוגרפית שהוא עשה, של כל ספרי דרב טונקלר ביידיש. כן? ביבליוגרף או לא ביבליוגרף? עכשיו אני עובר למה שקרה אתמול והיום. רב שמואל אשכנזי היה מה שקוראים אדם שקרא כל ספר, גם בגלל תפקידו במפעל הביבליוגרפיה, וגם מתוך עניין, כל ספר שהופיע בארץ במדעי יהדות, ובעקבות זאת, הוא כתב מאמרים בז'אנר שאנחנו קוראים לו תיקוני סופרים. לכל הפרופסורים באוניברסיטה העברית ובמקומות אחרים, הוא היה כותב מאמר, מתקן את השגיאות שלהם בספרים שלהם. והוא היה עושה את זה לא מתוך קנטרנות, אלא מתוך אהבת הדיוק והאמת. אז יש לו עשרות מאמרים ודאי של תיקוני סופרים שפרסם בכל מיני מקומות, חוץ מהספרים שהוא בעצמו כתב. הוא ידוע כמי שפרסם 2 ספרים בנושא של אוצר ראשי תיבות ביהדות. אתם יודעים שבמאות קודמות, בספרות הרבנית, אבל אפילו גם בצה"ל, כן, משתמשים בראשי תיבות, כן, כדי לקצר את הקומוניקציה. העניין של ראשי תיבות הוא עניין מאוד נפוץ בספרות הרבנית, ועד היום כשאנחנו מנסים לחרוג קצת מהמרחב החילוני של הספרות העברית, אנחנו נתקלים בראשי תיבות ולא תמיד יודעים איך לפענח אותם. 2 הספרים של רב שמואל אשכנזי, אוצר ראשי תיבות והחוברת המשלימה, מפענח נעלמים, עם עוד איזה 4,000 ראשי תיבות, זה כיום אחד הספרי העיון, שמי שיש לו, אז הוא פתר את הבעיות שלו. אבל, כאשר רב שמואל אשכנזי פרסם את הספר הגדול של אוצר ראשי התיבות, הוא פרסם את זה ביחד עם עוד מחבר, דוב ירדן. ואת החוברת של
מפענח נעלמים, התוספת, זה הוא כבר פרסם לבד. ואני פעם שאלתי אותו, תגיד, זה כל החומר, או שיש לך בכתובים עוד ראשי תיבות שעוד לא פרסמת? ואם אני זוכר נכון, הוא אמר לי שיש עוד 10,000 ראשי תיבות, שהוא מנוע מלפרסם בספר, מכיוון היה לו חוזה עם אלה שהוא פרסם קודם את שני הספרים, ועל פי החוזה אסור לו, ללא הסכמתם, וכאשר הוא נפטר לפני כמה חודשים, אני תהיתי איפה הכתב יד של אותם ראשי תיבות התוספת שעוד לא הספיק לפרסם. והנה אתמול קיבלתי תשובה. אתמול, שלשום, כאשר פרסמתי, סליחה על הסיפורים, אבל הכל מתקשר, כאשר פרסמתי את הופעת הספר של דוקטור חנה שטרר במפעל דב סדן על הפרוזה של חיים גראדה, כנראה אמרתי לכם, היה מפולת הזמנות מכל מיני כיוונים, ובין היתר לפני כמה ימים, אדם הזמין אצלי 8 עותקים. כן, 8 עותקים. ואני לא הבנתי, זה יוצא דופן לגמרי. אז התכתבנו, ושאלתי אותו אם מותר לי לשאול, האם הוא סוחר ספרים, או מה זה 8 עותקים? כן. בדרך כלל, אדם שמתעניין בגראדה מזמין עותק או 2, מקסימום 3, היה דבר כזה, לתת מתנה, אבל 8 עותקים. והתשובה הייתה, אני גר ברמת בית שמש, אני חוקר יהדות ליטא, אני מאוד מעוניין בכתבי חיים גראדה על וילנה ובכלל, ויש לי ידידים בארצות הברית שאחד מהם יש לו חנות ספרים, ואני מתעניין מאוד. ראיתי את שמו, אין לי רשות לפרסם את שמו, אני רק אומר, ראיתי את שמו, ולא הבנתי איך הוא הגיע אליי. הרי כל אלה שהזמינו 10 ספרים, כשפרסמתי את הופעת הספר, הזמינו בגלל שהשתמשתי במחשב, בשיטה שיטה של הפצה, שנקראת הפצת נאטו, לא נטו אלא נאטו. שמעתם על זה? לא. זוהי שיטה שאתה לוחץ על כפתור, אתה מרכז את כל הכתובות שכל מי שאי פעם התכתבת איתם, אתה מכריז בתוך המחשב הפצת נאטו, אתה כותב BCC, Blind Carbon Copy, ובלחיצת כפתור אחת, 560 איש קיבלו את ההודעה שלי על הופעת הספר על חיים גראדה. וכאשר אותו אדם הזמין 8 עותקים, זה היה מתוך הרשימה הזאת. נכון, כשאתה משתמש בשיטה הזאת של הפצת נאטו, וההתכתבות שלי עם אנשים
זה לא מהיום, אלא במחשב אני מתכתב איתם כבר איזה 15 שנה או יותר, אז יש כתובות שהתיישנו ואתה מקבל מבול של ריג'קטים, זה אומר, כן, הכתובת מיושנת, פה אומרים הכתובת שגויה, פה אומרים יצאתי לחופשת Thanksgiving בארצות הברית, כשאני אחזור, אתה מקבל המון ריג'קטים, אבל לא קיבלתי יותר מ-60 ריג'קטים, השאלה מה קורה עם 500 האחרים. אז מתוך ה-500 האחרים, היו כמה עשרות טובות שהזמינו ספרים, ואותו אדם, השם שלו היה חצי זכור לי, חצי לא, אימצתי את זיכרוני, ואני עומד לבדוק את זה, ואני חושב שאני לא טועה. כאשר רב שמואל אשכנזי נפטר, לפני כחצי שנה, עשו, כמו שאמרתי, ערב זיכרון בספרייה הלאומית בזום. ואם אני לא טועה, אותו אדם שהזמין את 8 הכרכים, הוא כנראה כיום מי שממונה על עזבונו של רב שמואל אשכנזי. גם כתבי יד שלו פורסמו, וגם הספרייה שלו. ואז כששאלתי אותו, התכתבתי איתו, הוא מספר לי ככה, אנחנו שוקדים עכשיו על פרסום כ1,000 מכתבים של רב שמואל אשכנזי, שכתב לכל העולם ואשתו, רב שמואל אשכנזי התכתב עם כולם, והוא אומר לי, ויש גם שם מכתב או שניים שהוא כתב לך. אני באמת זוכר שהתכתבתי איתו, בקשר לאיזו שאלה שהוא מיד ענה לי בפירוט עצום. כן. ואז שאלתי בהתכתבות, והאם אתם מכירים את אלפי ההשלמות לראשי תיבות שהוא פעם סיפר לי שיש, אמרו לי כן, אנחנו יודעים שזה קיים, ועכשיו אנחנו ממיינים את הארכיונו וכו'. עכשיו, בזמנו, אני ראיתי שבסוף המאה ה-19, היה מי את שמו שכחתי כרגע, מי שהוציא ספר של ראשי תיבות ביהדות. והוא שלח את הספר הזה לשלום עליכם. ושלום עליכם, במכתבים שלו, הוא אמר לו תודה, וכתב לו מכתב ארוך, שכולו ראשי תיבות מתוך הספר של ראשי תיבות שהוא קיבל. זהו שלום עליכם, בעל חוש ההומור. אז יש לקוות שבעתיד הממונים על עזבונו של רב שמואל אשכנזי גם יוציאו את הראשי תיבות האלה, עד כמה שאני זוכר, כ10,000 נוספים. וזה רק טבעי, עד כמה שאני מבין, שאנשי ספר ואנשים שכותבים הרבה ומתכתבים, למען הקיצור, משתמשים בראשי תיבות. כן? אם אתם מסתכלים על מכתב, נגיד, של איזה רב מבני ברק שכותב לרב אחר, ואומר לרב הגדול והמפורסם, נון גרשיים י'. מה זה נון גרשיים י'? אתם יודעים? רוי יאיר.
נרו יאיר, זה אתה יודע, זה אני יודע, אבל לא כולם, כן? וספר כזה של ראשי תיבות מגשר קצת על שתי התרבויות שהולכות ומתרחקות בימינו, התרבות היהודית החילונית והתרבות היהודית היראית. וכל גשר שמקשר, אז יבוא על הברכה. אנחנו מגיעים לדר טונקלר, ממשיכים עם דר טונקלר, כמה אתם, אני מבין ששלמה ויאיר ויהודית ואדם, מי עוד? בלה ישנה? כן, אני שואל. אני ראיתי קודם את בלה. בלה הייתה. בלה פה, היא נמצאת, אבל נראה לי שהיא חיבתה את המצלמה. אוקיי. אבל את קולה ניסה... אני כאן איתכם, יש לי איזושהי בעיה עם הזום, אז אני עובדת עם הטלפון הסלולרי, ובמקביל, כן, אבל אני פה. יחיל, תודה רבה על הספר, הגיע אליי, ואני... החוש השביעי. החוש השביעי, כן. הרבה תודה, וגם תודה על הספר השני של צסלר, שקיבלתי בטעות, אבל תודה רבה. זוהי דוגמה קלאסית, כן, it was wrong for the right reasons, כמו שאומרים, כן, זוגתי שתחיה הביאה לה בהתחלה את הספר של ספרות ילדים, אבל אני חושב שהנכדים שלך, במידה ותקריא להם את השירים האלה, רק יהנו גם מהציורים שיש. אני בהחלט מתכוונת לעשות את זה בזמן המתאים. כן, ואני מאוד אשמח לדעת מה התגובה. את התרגום השירי של שירי הילדים עשתה רותי זקוביץ', כן? שהייתה פעם שכנה שלי קומה מעליי, וביחד אני תרגמתי את זה מילולית, והיא תרגמה את זה ספרותית, וזה עם חריזה ומתאים לילדים. טוב, אנחנו חוזרים לדר טונקלר. אדם, אתה זוכר איפה הפסקנו? אני חושב בעמוד 104 התחלנו... לא, אנחנו סיימנו את עמוד 100, נכון, עמוד 104 היינו. התחלנו את הקטע של... הרהרט. הרהרט, נכון. שתי שורות מזה. משם. אוקיי, אז אני אפילו עוד זוכר שאדם בצורה תיאטרלית קרא את זה, כפי שמתחייב מהטקסט, אז אולי שלמה יתחיל. Ihr hört und mein familiar Namen ist schon nicht mehr ich Horwitz, nur ich Milchome. אתם שומעים, סימן קריאה, בשם המשפחה שלי, הוא כבר איננו איש הורוביץ, אלא איש מלחמה. כן. קופל קיבה איש מלחמה. Der Koppel Kiwe, der Militarist, und die Gas, was man wird noch mir annommen geben, wird euch schöner klingen. פה. קופל קיבה איש מלחמה, der קופל קיבה der מיליטריסט. לא, רגע. אחרי איש מלחמה קראת מילה שלא הבנתי. קופל קיבה איש מלחמה, עודר, לא עדר. עודר, זאת אומרת, הוא אומר, יש שתי אפשרויות, או שקוראים לי קופל קיבה איש מלחמה, עודר, או
כן? Oder Koppelkive der Militarist. אוקיי. קופלקיבה דר מיליטריסט. כן. המילה מיליטריסט, שכולנו מבינים אותה, מעוררת אצלי אסוציאציה, ואני רוצה לשתף אתכם באסוציאציה הזאת. בעצם שתי אסוציאציות. בהתכתבות בין מרדכי שטריגלר, ניצול בוכנוולד, והי לייביק, המשורר היי לייביק בניו יורק, אחרי שמרדכי שטריגלר השתחרר מהשואה, הוא התכתב במשך הרבה שנים עם היי לייביק. ושניהם ביקרו במדינת ישראל כשהיא הוקמה. ושניהם החליפו רעיונות ביניהם על הרשמים שלהם ממדינת ישראל ב-1948 ו-1950. ולייביק, שהיה פה ב-1950, כי אחות שלו התיישבה בארץ, והוא בא לבקר, נכח במצעד צבאי על הבן גוריון בראשית המדינה. והי לייביק הרגיש כותב למרדכי, סליחה? לא הבנתי. יאיר, אמרת משהו? לא. והי לייביק הרגיש כותב למרדכי שטריגלר, ואני מצטט את רוח הדברים, כי אין לפני הטקסט, הוא כותב לו, הייתי במצעד צבאי, כן, בראשית המדינה, מרשים מאוד, אבל אני מלא חששות. מה יקרה בעתיד עם מדינת ישראל והמיליטריזם? זה אסוציאציה אחת. האסוציאציה השנייה, אני מצטט אותה הרבה בהקדשות של ספריי לכל מיני אנשים. אני מצטט את אהרון צייטלין, הסופר, שבאחד המכתבים שלו לבני דורו, הוא כותב ככה, יש 3 דרכים להרוג את הילד שבתוכנו. כן? צריך להתכוון הילד שבתוכנו, מאז שאנחנו ילד ועד יומנו האחרון, הוא דבר חיובי שמסמל את ההתפעלות מהיקום, ההתפעלות מהיופי, ההתפעלות מהרוח, כן? מרוח האנושית. בסך הכל ההתפעלות של לראות את העולם בעיניים של ילד תמים. אז הוא כותב, יש 3 דרכים להרוג את הילד שבתוכנו. דרך ראשונה, הוא אומר, זה האבורטיזם. איך נגיד בעברית? כן? תחזור על המילה בבקשה. האבורטיזם בלועזית. הפלה? הפלה. זה דרך אחת להרוג את הילד שבתוכנו, אומר צייטלין. דרך שנייה זה המיליטריזם, ודרך שלישית, זה מעניין ביותר, הרציונליזם. כן? יש לו מאמר ב3 חלקים על הרציונליזם בתרבות האנושית. כן?
ומבחינה זאת, לדעתי הוא מזכיר את הגישה של הפילוסופיה האקזיסטנציאליסטית שטוענת שרציו יפה מאוד, אבל רגשות לא פחות חשובים. ופסיכולוגים ופילוסופים אקזיסטנציאליסטים טוענים שבמערב שכחו את הרגשות כאלמנט קונסטיטוטיבי חשוב בתודעה האנושית, בזהות האנושית, ובונים את הכל על הרציו, על הרציונליזם, וזה מתכון לפורענות. חוזרים לטקסט. עוד משפט, שלמה. Und die Gas, was man wird noch mehr annommen geben, תרגום. והרחוב שיקרא על שמי, למה יקראו שמו, שרחוב על שמו? הוא איש מלחמה. אז מה? על שם כל איש מלחמה קוראים רחוב? ולמה בכלל לקרוא רחוב על שם, על איש מלחמה? אני מקשה בשאלות, כי לדרטונקלה יש פה איזה כוונה, לדעתי. מי יכול... טוב, מכאן זה לא, ממה שקראנו עד עכשיו זה לא ברור. אוקיי, בסדר, אבל אני שואל עדיין, מי מוכן לנחש למה חותר דרטונקלה? חותר להראות שהבחור משתגע, ששיגעון הגדלות, הוא כזה חשוב שיעשו רחוב על שמו. זה תשובה, חלק נכון של התשובה, אבל לדעתי יש עוד חלק. מישהו יכול להשלים את הניחוש? אוקיי, אז אני אשלים מה שאני חושב. מתי קוראים רחוב על שם של אדם? אחרי שהוא נפטר. סליחה? אחרי שהוא נפטר בדרך כלל. He's the hero or somebody important. נכון, זאת אומרת, אם אני אמות, וכשאני אמות אף אחד לא יקרא את זה על שמי. על שם פרופסור דב צדן קראו רחוב בירושלים. ואנה אומרת, פוליטיקה. על שמו של גיבור. זאת אומרת, קוראים רחוב על שם של אדם שהתרבות של אותה החברה רוצה לכבד אותו כי הוא תרם לתרבות של אותה החברה. ולכן דרטונקלה מתכוון שבעתיד התרבות של החברה שבה המלמד הזה חי, כדי לכבד את אנשי המלחמה, זאת תהיה תרבות שלהיות איש מלחמה, זה להיות גיבור, וזוהי תרומה לתרבות של אותה החברה. יש פה, הייתי אומר, מין סרקזם מוסתר. תמשיך שלמה. Oder Koppelkive der Militaristen, die Gastronomen geben, wird euch schöner klingen. זה יצלצל אפילו באופן יותר יפה. כן, אשר במקום, איך הוא קרא לעצמו, חיים שולם דרדרבקי מלמד, נו באמת. קופלקיבה המיליטריסט מצלצל הרבה יותר טוב. זה גם, כמו שאומר יאיר, הוא מתחיל להשתגע, אבל זה גם כן מרומז על התרבות כולה שתשתגע, שתיתן כבוד למיליטריסטים. יש לי עוד אסוציאציה. אתם זוכרים מה שקרה בימים האחרונים, ולפני כמה שנים, שבימים האחרונים, בשער הגיא, כן? עושים טקס,
שמים שלט על חטיבת הראל שפרצה את הדרך לירושלים. אתם זוכרים את ההפגנות שהיו לפני 2-3, ומה רצו, למי רצו לכבד בשער גיא במקום חטיבת הראל? גנדי. גנדי, נכון. ובאו אנשים, חיים גורי ואנשים בני 90 כמוהו, באו להפגין ולמחות על זה שעומדים לתת כבוד לאיש מלחמה, כאשר חטיבת הראל שהיא זאת שפרצה את הדרך, נמחקת מהזיכרון ההיסטורי, והם שאלו למה? מה, אי אפשר לתת לכבודו של גנדי מקום אחר? למה על חשבון חטיבת הראל? כאן יש לנו לדעתי דוגמה כיצד תרבות מסוימת עלולה להפוך למשהו אחר עם הזמן. תמשיך שלמה. סליחה, יש שואל, יש בירושלים למשל, did you change the names by the street if there was not political? I am not talking about the Ottoman time, but now, I mean that you changed some names because was not... אוקיי, אני שומע את השאלה שלך. את שואלת, האם בירושלים משנים שם רחוב על שם אדם פוליטי, אם יש ויש, לשם אחר, האם זוהי מדיניות? כן? אז תראו, בירושלים כולנו יודעים, יש ועדת שמות בעירייה, אני מניח, כן? עד כמה שאני יודע, כן? ברגע שנותנים שם ורוצים לכבד בן אדם, זה לא משנה אם הוא דמות פוליטית או לא דמות פוליטית, אני מניח שלא משנים. אבל זה כן נכון שלפעמים משנים שם של רחוב שחושבים שהשם הוא אולי מקרי, אולי לא מתאים, אבל אני לא חושב שבירושלים או בכלל בארץ, אני לא מומחה לזה. לא חושב לדעתי אתה טועה. אוקיי, אז אולי תתקן לי. בירושלים, למשל, השמות של הנציבים העליונים שונו. כן, אבל אנחנו מדברים פה על ההיסטוריה היהודית. מדינת ישראל. במדינת ישראל, זאת אומרת, כן, אם זה מדינת ישראל... רגע, בזמן המנדט עדיין זה לא נחשב למדינת ישראל, וההתנערות, כן, מההיסטוריה הלא מדינית יהודית, זה עניין אחר. אפשר להסכים או לא, אבל מה שאנה שאלה, או מה שאני הבנתי שהיא שואלת, זה האם בתוך התרבות המדינית היהודית, כן, משתנה השלטון, משנים את השם של הרחוב. כן. אני מניח שזה לא ככה. זה קיים למשל בפתח תקווה, היה רחוב גדול שקראו לו רחוב אם המושבות, שכונת אם המושבות. כן. ושינו את השם הזה על שם איזה קבלן, איש ליכוד, שהמשפחה שלו תרמה כסף. אוקיי, בסדר. אבל זה לא כמו בפולין, בפולין זה הרבה, זה חיה. אנה אומרת שבפולין זה נוהג קבוע. ולכו ליפו, לכו ליפו, ביפו, כן. ביפו, יפו, מה קורה ביפו? שמות של יהודים על רחובות שהיו ערבים. עכשיו רציתי להעיר עוד הערה זוטה על העניין הזה. בעכו, ברוך נוי היה ראש עיריית עכו הראשון. בנו נהרג במלחמת השחרור. הוא קרא לרחוב דוד נוי
הוא קרא לרחוב אחד רחוב דוד נוי על שם בנו. ואז הייתה שערוריה ואמרו שזה מעשה אנטי-הסתדרותי. אבל אגב, רחוב דוד נוי קיים עד היום. כן. כן, וזה על שם בן דודי שנהרג במלחמת השחרור, ואשר אביו היה ראש העיר הראשון. הוא היה אחד מעוד 6,000 איש שנהרגו במלחמת השחרור, אבל כן. הוא קרא רחוב על שם בנו הפרטי. אוקיי, אז בואו נסכם מבלי שאנחנו חקרנו את הנושא, שגם במתן שמות יש כל מיני קריטריונים, איך נקרא להם, פוליטיים, מפלגתיים. השאלה, האם זה קורה כל הזמן, או שבדרך כלל, בשביל זה יש ועדות שמות, משתדלים להיות מאוזנים, כן? אבל מוחקים הרבה שמות ציוניים, בבני ברק וכולו, והכניסו שמות של רבנים. היו כל מיני שמות, כל מיני שמות כאלה יהודים ציוניים, או שמות, כן. והחליפו אותם לשמות של רבנים. היה לי רופא בבני ברק, ברחוב הרצל, כשבאתי אליו לביקור נוסף, הוא היה ברחוב הרב שך. לא הבנתי שהוא לא עבר דירה. אוקיי, עכשיו אני גרתי תקופה מסוימת בירושלים, ברחוב הציונות. רחוב הציונות, סליחה, אני פה מתבלבל, ברחוב האום, זה היה ברחוב האום, שזה היה אחד הרחובות המעטים שהם רחוב עגול, שאתה מסתובב... בקריית היובל. בקריית היובל, רחוב האום. עכשיו, כאשר באומות המאוחדות יצאו עם גינוי לציונות, עיריית ירושלים החליפה את השם רחוב האום לרחוב הציונות. אז יש כל מיני שיקולים פוליטיים, אבל זה מרתק מה האחוז, מה הפרוצנט, כן, של שיקולים לא ענייניים, לא היסטוריים, ומה הפרוצנט של חילופים במשך התקופה של שמות, והאם העיקרון שברגע שאתה נותן שם, אתה צריך לשמור עליו, מפני שבזמנו רצו לכבד איזשהו אספקט בתוך ההיסטוריה של המקום הזה, של הארץ הזאת. קודם כל, it's meaning that in Israel you always choose the right person, not like in Poland. רגע, אנה, מה זאת אומרת? תסבירי לנו. When you have the King George, it's still King George. We have, in Poland, we have sometimes the people have some communistic, after not communistic, after the right, after the this, after the this, always something. אוקיי, כאשר, בסדר. גם בחיפה, הוא הוחלפה לשדרות הציונות. רחוב ראשי בחיפה, שקראו לו שדרות אום, שעולה לכרמל, הוחלף לשדרות הציונות. גם כן בגלל אותה סיבה. אותה סיבה שאותו בדיוק אז שהם החליטו שהציונות היא גזענות. כן, אוקיי. עכשיו, מה שאנה מספרת מזכיר לי, שכאשר הנאצים נכנסו לפולין, נגיד ללודג', הם החליפו את כל השמות לשמות גרמניים. כן. כן? לשמות גרמניים. ובמסגרת אסוציאציה זאת, צצה אצלי עוד אסוציאציה שהיא לא בדיחה, זה אמת. עמנואל רינגלבלום, ההיסטוריון של תקופת השואה בוורשה, הוא כותב בזיכרונות שלו, שבוורשה, אולי כבר סיפרתי לכם, אני לא זוכר, שבוורשה היה טרמווי, הייתה חשמלית, טרמווי, שהוא עבר דרך הגטו. עכשיו, והיהודים נסעו בתוך הטרמווי הזה, וכאשר הקונדוקטור היה מגיע לתחנה,
הוא היה אומר בקול את שם התחנה. אז בזמן הכיבוש הנאצי, כן, הגיע הטרמווי לכיכר, כן, לרוטונדה שנתנו לה שם היטלר פלץ. ואז הקונדוקטור היה מגיע ואומר, היטלר פלץ, והיהודים בטרמווי היו אומרים, אומן. מה זה היטלר פלץ? היטלר תתפוצץ. כן, כן. אוקיי, עוזרים לדוקטור גלן. שלמה, ניתן לך לסיים עוד משפט, ונעבור למישהו אחר. כן. Wat ik oorstaan kneden. Koppelkiebes gas. A steiger wie gitke toibes zavulik. כן, תרגום. זבוליק, כן, זבולק. תרגום. גיטקה טויבס. לא, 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 קופל קיבס גס. לא לקפוץ קדימה ולבטל. קופל קיבס גס, רחוב קופל קיבס. כן, הוא מתפעל מזה שיהיה על שמו. ואז ישנה המילה אשטייגר. רגע, קופל קיבס. אני רוצה שלמה תתרגם. קופל קיבס, של קופל. של קופל קיבה, נכון. הרחוב של קופל קיבה, ואז הוא מתפעל מזה, הוא כאילו כבר רואה בעיני רוחו שיש רחוב על שמו, ואז הוא אומר אשטייגר. ופה שלמה חיכיתי לך בפינה, אני רוצה לדעת איך תתרגם אשטייגר. אני לא יודע. אוקיי, אז מי יכול לעזור? שטייגר יש לו המון מובנים, אחד מהם זה שיטה. רק רגע, בוא שלמה תקרא עוד פעם, קופל קיבס גס, אשטייגר ועד זבולק, תקרא את זה עוד פעם, בהקשר המלא צריך להבין את זה, כן. אשטייגר וי גיטקה טויבס זבוליק. זבוליק, אוקיי. אז קופל קיבס גס, אשטייגר וגיטל טויבס זבוליק. דרך, סגנון. סליחה? דרך או סגנון או אופן או שיטה. כמו למשל. כמו למשל. פה בלה צודקת, יש כל מיני תרגומים ומשמעויות. כאן, בהקשר הזה, כמו למשל. כן? זאת אומרת, יקראו רחוב על שמי קופל קיבס גס, כמו למשל, קוראים כיום, בווילנה, זה אני מוסיף, גיטל טויבס זבולק. זה אני אגיד, כי פה צריך להכיר את וילנה, לא שאני מכיר, אבל אני כן מכיר את הזיכרונות של ד"ר טונקלר, אני יודע על מה הוא מדבר. מה זה זבולק? זבולק זה רחוב ללא מוצא. כן? יש כניסה לרחוב מצד אחד, אבל זה נגמר בדד אנד. קילדסק. סליחה? קילדסק, דד אנד. אוקיי. עכשיו, מי זאת? איך כתוב? גיטל טויבה זבולק. גיטל טויבה הייתה דמות היסטורית אמיתית. היא הייתה בעלת מסעדה ברחוב ללא מוצא, מפורסם בווילנה, ולכן קראו את הרחוב על שמה, גיטל טויבה זבולק, הרחוב ללא מוצא של גיטל טויבה, כי ברחוב ללא מוצא זה רחוב קטן, ושם הייתה המסעדה שלה, וזה היה מפורסם וכולם ידעו. עכשיו, מאיפה אני יודע את זה? מכיוון
דר טונקלר כתב זיכרונות בספר וילנה על השנים הראשונות שהוא בילה בווילנה, כנער בן 15, שהגיע מבוברויסק, איפה שהוא נולד, ללמוד ציור במכון לאומנות הציור בווילנה. ואז הוא מספר את הזיכרונות שהוא היה אוכל אצל גיטל טויבה בזבולק שלה, והוא מתאר מה הוא היה אוכל וכו'. סליחה, he was in the young Vilna, the Tunkeler? לא, לא. בכלל לא. דר טונקלר היה בקבוצה של עצמו. עצמו. כמו גושו מרקס, שהוא אמר, כן, איך הוא אמר, אני לא הייתי מתקבל באגודה של הומוריסטים על שמי או משהו כזה. לא, דר טונקלר... מקבל אותי. כן, כן, אוקיי. אדם, יש לי פה את המשפט האחרון. אוקיי. גיט כתוב באיז אויך מסתמה גבין המיליטריסטיקה. כאן אנחנו... היא מן הסתם הייתה מיליטריסטית. ולמה הוא מגיע למסקנה כזאת? יש עליה רחוב. יש רחוב על שמה. נכון, והשיגעון שלו מגיע עד כדי כך שהוא מערבב בין ה-wishful thinking שלו לבין עובדה היסטורית. אבל זה שייך בכלל לדר טונקלר, כן? כי רציתי לשאול אם לשם איש הורוביץ, לעומת איש מלחמה, האם לשם איש הורוביץ יש איזושהי משמעות של איש ההפך ממלחמה? השם הורוביץ. בסדר. יהודית, מניין הוא בא? את תפסת אותי בזנב, כמו שאומרים. כי כאשר קראנו את השורות האלה, אני חשבתי בליבי, מהי כאן ההגבלה, המקבילה, הפרלל. בוודאי יש פרלל. עכשיו, אני כרגע צריך לבדוק את זה. זאת אומרת, אני בטוח... אני הולכת לוויקיפדיה. אני אבדוק. אוקיי. ודאי שיש פרלל. דר טונקלר הוא הומוריסט מקצועי, והוא לא יגיד דברים סתם. ואיש הורוביץ זה מושג מאוד... נכון, יש איש הורוביץ, יש סופר, יכול להיות... יש גם את כל השושלת של איש הורוביץ. כן, בדיוק. אז צריך לחפש שם משהו של... אני מחפשת. היטריזם, כן. אוקיי, תודה ששאלת. באמת, אני התחמקתי מחובתי. אדם, המשפטים הבאים. אדם? רק רגע. אז אנחנו היינו באורך מסתמה גבין המיליטריסטקה, את זה קראנו? קראנו, כן. Ich hab gewusst, dass die ganze Welt wart auf mir. Ich soll werden Militarist. כדי אסזול... תראו. חיכיתי לנקודה. Ich hab gewusst, אני ידעתי. אז die ganze Welt wart auf mir. אז כל העולם מחכה לי. שכל העולם. כן. מחכה לי, כן. Ich soll werden Militarist. עליי להפך להיות מיליטריסט. שאני אהפוך... איך זולבר שאני אהפוך למיליטריסט. משפט הבא. כדי אזול מקוים ורן ישעיהו הנביא נבואה, כי מולו כל האורץ דיו. כן, כי מלא כל הארץ דעה. תרגום. כדי שיתקיים
או שתתקיים נבואת ישעיהו הנביא, כן. כי מלאה כל הארץ דעה. עכשיו נראה איך הוא מסביר. כן, עכשיו, איך הוא מסביר כי מלאה כל הארץ דעה. תמשיך. Die ganze Welt ist voll mit קלפ. קלפ זה מחלה, לא כך? לא, קלפ זה מכות. מכות. תרגום. כל העולם מלא במכות. עכשיו אנחנו נבדוק, כי מלאה כל הארץ דעה, מתרגם דר טונקלר בצורה הומוריסטית, כל הארץ מלאה מכות. עכשיו הוא צריך להסביר איך המילה דעה הופכת למכות. משפט הבא. גביס, ישעיהו הנביא זויך גוון המיליטריסט. נו, החיטרר איזר גוון. לא, רגע. גביס, קצר. גביס אליהו הנביא זויך גוון המיליטריסט. תרגום. גביס, ידעתי מה זה אומר פעם. מי יכול לעזור? ידוע. לא, זה לא מווייס מלדעת, לא. גביס, מישהו יכול להגיד? זה לא משהו שקשור לרחמים או לחמלה, נכון? לא, אז אני מתרגם. גביס זה בטוח. כן? זה, פתאום אני מרגיש שזה מאוד אידיומטי למי שלא נולד בתוך שפת יידיש, כן? זה בא כנראה, אני מנסה לנתח את המילה, איך הגענו לבטוח. אתם צודקים שהשורש הוא ויסן, דעה, לדעת, גביס, זאת אומרת, זה ידוע, אבל בגלגול הסופי של המשמעות, בטוח. אתן דוגמה. נגיד שאני בא אל מורה למוזיקה, מה שבאמת קרה לי בגיל 18, שנה לפני שעליתי ארצה, נזכרתי שהוריי לא שלחו אותי ללמוד מוזיקה ומאוד רציתי. אז בגיל 18, מאוחר מאוד, אני מגיע למורה לפסנתר. ונגיד שהוא שואל, זה הוא לא שאל אותי, אבל נגיד שהוא שואל אותי, ihr kennt spielen פיאנו? אתה יודע לנגן פיאנו? אילו ידעתי, הייתי עונה לו, גביס, בטוח. כן? עוד דוגמה אחרת. It's also like, it's clear, it's something gewiss, it's clear. Exactly. It's known, it's clear, בדיוק. אוקיי, אז תתרגם אדם גביס. בטוח, בוודאי שישעיהו הנביא היה גם כן איש צבא. לא רק צבא, מיליטריסט, שזה יותר מאיש צבא, אלא באידיאולוגיה שלו, בהשקפת העולם. כן, משפט הבא, אדם. נור החיטרר איזר גוון. תרגום. חיטרר. לא, קודם נור. נור. אני רוצה להגיד רק, אבל אני רוצה גם להגיד אלא רק. לא, תגיד אבל. תגיד אבל ותהיה צודק. אבל, החיטרר איזר גוון. אבל הוא היה מתוחכם. ממולח. איך? ממולח, יותר טוב. אבל הוא היה ממולח. הוא לא רצה שידעו מיד שהוא מיליטריסט, ולכן הוא אמר, הוא מלא כל הארץ דעה, ועכשיו יסביר דר טונקלר איך הוא מפרש את המיליטריזם של ישעיהו הנביא, דרך המלמד שהולך ומשתגע. אדם, עוד משפט? הדיפלומט. אז כאן יש, אני רק עכשיו, אבל פי שקראתי את זה הרבה פעמים, אני נפל לי האסימון. דר טונקלר טוען
שדיפלומט הוא אדם שמסווה את כוונותיו האמיתיות. מאוד אקטואלי. הלאה. כדי zu vermaskieren sein Militarism, hat gepredigt Schulem. אוקיי, תרגום. כדי להסתיר או להסוות את המיליטריזם שלו, כן. הוטר גפריידיקט. אז הוא הטיף לשלום. גפריידיקט שולם. רבותיי, אני לא יודע איזה עמדות פוליטיות יש לכם, אבל זה לא נשמע אקטואלי. מאוד מאוד אקטואלי. מה? מאוד מאוד אקטואלי. אוקיי. בלה, תמשיכי. בבקשה. איפה אנחנו? סליחה, אני לשלום לא, אמרתי בלה, לא. לא, אנה שאלה מה זה גפריידיקט שולם. תודה, בלה. להטיף, to preach peace, to preach, prediking to preach. אוקיי. כמו שכומר בכנסייה, כן? to preach, שולם, אוקיי. בבקשה, בלה. אוקיי. Worum hat gut gewusst, als von Schulem wird kein Guts nicht erois. משום שהוא ידע היטב שמשלום לא יצא שום דבר טוב. אוקיי. עכשיו אני כבר מתבלבל בין האסוציאציות שלי לבין דרטונגלר. נדמה לי שמה שאני עומד להגיד עכשיו, זו אסוציאציה שלי מתוך ההומור היהודי. התרגום הזה, ומלא כל הארץ דעה, כן? כאשר דרטונקלר דרך המלמד מסביר, ומלאה כל הארץ מכות, מזכיר לי, אסוציאציה פרטית שלי אני חושב, את הבדיחה המוצלחת הבאה. שני חברים נפגשים ברחוב, חיים וינקל. חיים מסתכל על ינקל, והוא רואה שהעין השמאלית של ינקל שחורה, מתחת לעיניים הכל שחור. אז הוא אומר לו, ינקל, was ist dir geschehen? מה קרה לך? אז ינקל אומר לו, ich hab sich, זה בקשר לפסוק של ישעיהו, ich hab sich geschlagen mit der Dehe. יש ביטוי אידיומטי ביידיש, sich schlagen mit der Dehe, ללכת מכות עם הדעה. מכירים את הביטוי? sich schlagen mit der Dehe, פירוש להתלבט. למה להתלבט? כי אדם לא יודע להחליט, כן ככה לעשות, לא ככה לעשות, איזה דעה לבחור, כן ככה או לא ככה, אז הוא מתלבט, הוא כאילו הולך מכות עם הדעה שלו. לעשות ככה, לעשות ככה. כן? אז כאשר ינקל אומר לחיים, ich hab sich geschlagen mit der Dehe, אני הלכתי מכות עם הדעה ולכן יש לי עין שחורה, אומר לו ינקל, נו, אז משלוקט sich mit der Dehe, בקומט מן השוורצן אויק, ואם אתה נלחם, הולך מכות עם הדעה, מזה אתה מקבל עין שחורה? עונה לו ינקל, יו, די Dehe hat mein Weib. הדעה היא אצל אשתי. טוב. אני יכולה להכניס את מה שמצאתי על הורוביץ? או מאוד תודה שתעשי את זה, כן. אז בוויקיפדיה
אין הרבה פרטים, למעט זה שהמקור שלהם הוא בשבט לוי. הם היו בגירונה בספרד ומשם גורשו לצ'כיה, והשם הורוביץ נלקח משם העיר שבה הם התמקדו. מצאתי משהו שכתוב, אוי, קשה לי לדבר. אני רואה. רגע, שנייה אחת. שנייה, נכון, אנחנו מחכים. תודה. משהו שכתב אחד מבני הורוביץ, אין על זה שנה, אבל זה נראה לי מתקופת מלחמת העולם הראשונה, מקסימום שנות ה-20 בגלל האיורים. ושם די בהתחלה כתוב כך, מסופר על כאילו האופי של המשפחה בפתיח. בכל זאת המשפחה הרמה והנישאה הזו עומדת ברשות עצמה, ואינה נגררת אחרי שום מפלגה מימינה או משמאלה, ואינה מבטלת דעתה מפני דעת אחרים, אשר הם המרובים, ואינה נכנעת מפני שום איש, אף אם נכונה כארזים גובהו, רק יישאר בצביונו הראשון, מבלי נטות מדרכו, ונאמן הוא לאלוקיו, ולבית ישראל כימי קדם, בלי שום תערובות של מפלגות שונות, אשר עמדו לבית ישראל בזמן האחרון, אשר לא שערו אבותיהם, ולא שט ליבו, אף אם הוא נגד רוב דעת הקהל, אשר נטו מדרך הממוצע, דרך התורה והליכות תלמוד. זה כל זה משפט אחד, מה שמוסיף עוד, יש עוד חומר לפני ואחרי, מה שבאמת מסכם אותם כרודפי שלום. בדיוק. ואני מניחה שאת המסמך הזה הכיר טונקלר. יש להניח שכן. חיים איש שולם, שולם איש הורוביץ, כן. זה. The goods is from the good or gute or? Yes. Okay, good. Von Schulem wird kein Guts nicht aus. From peace, nothing good will come. אוקיי. נכון. הלאה, בלה, המשפט הבא. Die ganze Welt ist voll mit Geschläg. העולם כולו מלא בלוחמה, מאבק. בלוחמה, במכות, כן. אוקיי. כן. alle Beschäftigten schlagen sich. כל היצורים מרביצים. נאבקים, מנהלים מלחמות אלה נגד אלה, כן. In der Heich schlagt man sich, in Wasser schlagt man sich, auf der Yabosche schlagt man sich, in Stadt schlagt man sich, in Dorf schlagt man sich, auf die Felder, in die Wälder. In der Heich schlagt man sich, בגבהים מרביצים, נאבקים, in Wasser schlagt man sich, במים נאבקים. שהחיות הגדולות בולות את הקטנות, כן? הלאה. כן. אף דר יבושה, ככה אומרים, יבושה? יבשה? יבושה, כן, יבושה. יבושה שלוגט מזיך, ביבשה... לא תיקנתי אותך, זה בסדר, כן. אוקיי. ביבשה רבים, אין שטות שלוגט מזיך, בעיר, אין דוב שלוגט מזיך, בכפר, אף די פלדר, בשדות, אין די ולדר, ביערות. כן, הוא צודק, המלמד, כן? עוד משפט? בלה. Es geht ein Geschläg auf Tod und auf Leben. יש מלחמה או מאבק על החיים. הסגייט, הולך, תרגום מילולי, כן. כן, הולך מאבק auf Tod, אבל אצל המתים, לא אצל המתים. על המתים und auf Leben ועל החיים. טויט פה זה מוות, הולך מאבק על המוות ועל החיים. ועל החיים. כן. כי מתים היה צריך להיות כתוב טויטה, עם העין של רבים. פה מוות והחיים. אוקיי. עוד משפט אחרון.
Es geht Drake, דרקה במרכאות. הוולדרקה. כן. מה זה דרקה? דרקה? כן, דרקה, אנה. מה זה בפולנית? דרקה. אוי ואבוי, זה דרקה. אני לא יודע בעברית, אבל זה... האמת שהוא מתכוון כאן, דר טונקלר, הולכת קטסטרופה עולמית של הרג. כן? עכשיו, מי שיש לו מילון, מעניין איך תרגמו את זה אצל ויינרייך, אצל ארכבי. בואו נראה. זה שחיטה עולמית, הכוונה. בוורשב אנחנו מדברים דרקה, גם עכשיו, לפני היהודים, אנחנו מדברים דרקה. איזה דרקה? ומה הכוונה? תגידי משפט בפולנית עם דרקה ותתרגמי לנו, אנה. למשל, the kid was in the school, he was not good, and the Melamed was calling the father, and he said, this boy, he said to the friend, איזה דרקה זה חיה, זה... אוקיי, האם את יכולה להגיד אותו דבר על נגורנו קרבאח? מה שקורה שם? כן, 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 אני... במילון כתוב פייט וסקאפל. סקאפל, זה כנראה העניין, כן. מדרקה זה גם זה בלק, מתי ילדים עושים קצת בשול לא טוב. כן, אבל זה שחיטה עולמית. הלאה, בסדר. אנה תקראי הלאה. אני לא יודע איפה, דרקה, ולדרקה, אוקיי. Und ich Welt, ihr soll heißen Schlum der Melamed. שולם, נכון, שולם der Melamed und Leben בשלום. ולבן בשולם. בשולם. תרגום. אני ולט... לא כתוב, כתוב איך או עיר. איך. כתוב איך באמת? כן. תקראי עוד פעם. איך וילט עיר. אז זה לא איך, אלא עיר, לא? איך, קומה, וילטיר. זהו, איך, קומה, וילטיר. תנסי לתרגם. אני וילט, ולט, from the Welt. לא, לא כתוב ולט, כתוב וילטיר. וילטיר, to villain? to wish? כן. וילטיר, זול. לא, רק רגע. אני מתרגם את 3-4 מילים האלה. איך וילטיר, ואני אתם רוצים, ואני אתם רוצים, כן. תקראי הלאה ביידיש. כן, זול חייסן שלום דר מלמד. כן. ואני אתם רוצים, זול הייסן שולם דר מלמד. הייסן, תרגום. to know, heißen... לא, heißen לא to know, איך זול, ואני, אתם רוצים, איך זול heißen, שהשם שלי, שיקראו לי, שלום דר מלמד, שיקראו לי על שם המילה שלום. Shalom, und der Melamed ist Melamed, und Leben beshalom, the life of the... לא, und Leben, und ihr, und ich will dir, ואני, אתם רוצים, איך זו Leben בשולם, שאני אחיה בשלום.
הלאה, ביידיש. Welt mit Menschen beukern einer dem anderen die רגע אחד. Welt mit Menschen beukern einer dem anderen. Welt mit Menschen, the people, the Welt, the word of the people. לא, רק רגע. אני אעזור לך כי המילה ולט יש לה ביידיש הרבה משמעויות. ולט זה עולם, אבל פה זה לא עולם. הוולט, הכוונה היא הרבה מאוד. כמו שבעולם יש הרבה מאוד, הוולט mit Menschen, הרבה מאוד אנשים. אנשים, הרבה מאוד אנשים, בויקרן איינר דם אנדר. מהמילה בויקרן לא תכירו אותה. מישהו מנחש מה זה? בויקרן איינר דם אנדר? זה בא מאגרוף. זה בא מאגרוף. כן, תוקפים אחד את השני. כן, תוקפים אחד את השני. נותנים מכות אחד לשני. כמו בבוקס. זה כמו, יידיש זה כמו פולנית, Welt mit den Menschen, זה גם בפולנית, the świat ludzi, it's mean them a lot of people, the world of נכון. נכון, עכשיו אני הבנתי, תודה. יפה. תודה. טוב. בויקרן דם אנדר, נותנים מכות אחד לשני, תקראי הלאה ביידיש. אני לא יודע, לייבן בשלום, אחרי בויקרן איינר דם אנדר. Beine und gar nicht, it's not exist, gar nicht, nie ma. קודם תקראי את הטקסט ביידיש. אני לא יודע איפה אני גמרתי. אחרי בויקרן איינר דם אנדר להמשך. Beuren einer dem anderen die Beiner די ביינר. רגע, אז זהו, יש עוד מילה שלא קראנו. בויקרן איינר דם אנדרן די ביינר. נותנים מכות אחד לשני בעצמות. השאלה שלי היא, למה הוא אומר בעצמות? לא מספיק שהם נותנים מכות אחד לשני, למה הוא צריך להגיד בויקרן די ביינר? נותנים... אולי כי יש ביטוי לשבור את העצמות? לא כתוב פה לשבור. פה כתוב שהמכות הם בעצמות, אבל אנחנו יודעים שבגוף האנושי העצמות הם בפנים. אם אתה נותן מכה, קודם אתה נותן מכה לבשר. אז מה זאת אומרת להכות בעצמות? זאת אומרת, חדרת כבר את הבשר. בדיוק. המכות הן כל כך חזקות, שאתה נוגע כבר בעצם. אוקיי. אנא, הלאה. זהו, זה יש, the people will kill me, it's the time over. כן. יש לנו סבלנות, תמצאי את ההמשך. אחרי די ביינר. Gar nicht, und ich gar nicht. And me, no, nothing, no, gar nicht. וניר gar nicht, ואני, כולם, כל העולם נותן מכות אחד לשני עד לעצם, ואני מה, אני כלום, אני אעמוד ככה בשקט ולא אגיב, זהו ההתדרדרות לשיגעון. כל העולם הוא ככה, גם אני רוצה. מה זאת אומרת? טוב. יאיר. wie fragt ich euch bin ich, ואיפה אני שואל אותך אני,
כלומר, אני מיליטריסט ופה הולכים מכות זה בלעדיי. Was ist etwas meine Schumme vom Klatsche? Ich darf doch euch Emsen schlagen. Was nicht? לא, חכה רגע. מכיוון שזה הומור, מכיוון שזה סגנון מסובך, אז תקרא כמה מילים שמסתכמות ברעיון ולא משפטים ארוכים, כי אנחנו נאבד את החוט. כן. Was ist etwas meine Schumme? מה אם הנשמה שלי עשויה מקלאצ'ה? מה זה קלאצ'ה? לא כתוב קליאצ'ה, כתוב קליוצ'ה. קלוצ'ה. קליוצ'ה זה בטח איזה בד או משהו, אני לא יודע. קליוצ'ה, אז קודם כל אומר המלמד, כל העולם, כן, נותן מכות עד לעצם, ומה אני? הנשמה שלי היא עשויה מקליוצ'ה. קליוצ'ה זה מילוי בנעלי ילדים, חומר רך רוחי. הנשמה שלי זה מחומר רך רוחי, מחומר קל, מחומר לא יציב. הוא אומר, גם אני צריך לתת מכות למישהו. מה, נכון. נכון. תמשיך. Bin ich Herausrücke auf der Gas zu führen Milchome, ob ich getroffen, mein Freund, dem Ben-Ir, euch Heimloser. אני יצאתי החוצה לרחוב, ככה לנהל מלחמה, כן. ואני פגשתי את החבר שלי, בן-עיר, גם כן, שגם הוא מיליטריסט. שלום פרידמן הייסטר, קוראים לו שלום פרידמן. הנה, כמובן שזה שם משמעותי, שולם פרידמן, כמו חיים טוב, והכל שמות של שלום. נכון. אז מה קוראים לו? כן. הייסטר, הוא נובי מזוי גזוקט, ואני אמרתי לו ככה, רב שולם, נומן גפלט מיונישט, השם שלך לא מוצא חן בעיניי, כן. בוא ספרה, פרידמן, איזה מין פרידמן אתה? מה זה פרידמן? אצלנו במשפחה תרגמו פרידמן לאיש שלום. לאיש שלום, נכון. השם פרידמן תורגם בעברית וברת לאיש שלום. נכון. כי פרידן ביידיש, פרידן זה שלום. הלאה. ולכן, אנשטיינדיקר, מנש, איזה... לא כתוב אנשטיינדיקר, אלא אונסטיינדיקר. אונסטיינדיקר מנש טרוקט אס עזה מיוסן נאמן. איזה אדם הגון נושא שם כזה מכוער. מה המילה מכוער? מייסם נומן. כן, שם כזה מכוער, כן. השעה 7:38. אני חושב שעברנו את הזמן, רבותיי, לא שמנו לב. הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. כן, היינו מעורבים בענייני מלחמה. אנה, כן. אני מבקשת, אם אפשר שאני אשלח אלייך במייל מילים שטונקלר ישתמש בפולנית טהורה. בבקשה. בבקשה. תודה רבה. אין בעיה, בבקשה. הוא נחמד שאני מתרגמת על פרנסותיו של ליטאי. סיפור מאוד מאוד מצחיק. send me, please send me. יפה. זאת אומרת, ברגע זה, בראשית דצמבר 2020, ייסדנו אקדמיה לשפה הפולנית. יש ביום שני הבא. אפשר לברך שהחיינו. תודה רבה. תודה לכם ולהתראות. תודה רבה, תודה רבה. סיים בזון לכולם. להתראות.